משפחת סימפוני וסמניצקי, אנא תפסו את מקומותיכם. הדקה בכיבוי, הראית לה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. שבת שלום לכולם, אנחנו נשאיר עכשיו שיר לכבוד שבת. האקורדיוניסט שלנו ממשפחת לביא, שמתקשרת עם סרוליק בן אליהו, מנחרות, קוראים לו רפי. אני עושה קידוש ליום השבת. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סדרי מרנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. לחי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, בשבת קודשו באהבה וברצון ומחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון ומחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אני מתארת את עצמי שרב זלמן לב מתהפך בקברו עכשיו, שאישה עושה קידוש, אבל זה מה שיש. ואנחנו הבאנו חלה מאוד גדולה מתוצרת איילת השחר. אני אעשה ברכת המוציא ואני מזמינה את הילדים לחלק את החלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. את הניגון של אבא. היו שני ניגונים. ניגון אחד היה ליום שישי, וניגון שני היה ניגון של אבא. מה שאנחנו יודעים זה מה שגדעון הקליט את זאב. עכשיו נראה אם אני נשאר כמו אריק.
לא זוכרים. אני אשאיר כמו שאני יודע, בסדר? לה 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 מההתחלה, כולם ביחד. טוב, אם אתם רוצים ללמוד את זה, אחר כך אפשר ללמד. אבל מי שלא מכיר את זה, לא שייך. לא, זה מקסימום התורה על הדוברים. זה כמו שהיה לפני 3 שבועות. על הדוברים, אלה ש... לא, הורדתי. לא, בסדר. רסי. רבי, אתה יכול להגיד כזה? תולדות משפחת שמחוני וסנין. ערב טוב. אני לא שומע את עצמי. הערב ליל שבת, י"ז בחשוון תשס"ט, המפגש המסורתי של משפחת שמחוני הגדולה, עם רב ורועש. יושבת על ידי הדסה לעזור לי, יהיו קשיים. ברוכים הבאים, ברוכים היוזמים והעושים. אני מבקש לספר מעט לדור הצעירים, לכם הרעשנים, כמובן דור אשר אולי אינו מכיר את תולדות משפחתנו, משפחת שמחוני וסלניצקי, מסיפורי המשפחה. שורשי משפחתנו נמצאים בכפר נבל בפלך ויטבסק אשר ברוסיה הלבנה. תוכנית ממשלתית של ממשלת רוסיה ליישוב יהודים והפיכתם לעובדי אדמה מביאה את אבות אבותינו לפלך חרסון בדרום אוקראינה, אז רוסיה. תושבי נבל היהודים ואיתם אבותינו ארזו את מטלטליהם ויצאו בעגלות רתומות לסוסים בדרך הקבועה דרומה. המסע נמשך מספר שבועות. אי אפשר לספר את סיפור המסע ההוא מבלי להזכיר את אובדנו של אחד התינוקות לימים אביה של סבתא מלכה שלנו. בעת חניה באחת התחנות התברר שהתינוק חסר. השיירה חזרה על עקבותיה והתינוק נמצא בצד הדרך
עטוף ברוב חיתוליו וסליחותיו וישן שנת ישרים. איזה מזל. משפחת שמחוני וסלניצקי במקורה התיישבה בכפר של חקלאים יהודים שומרי מצוות בשמו העברי שדה מנוחה. בימיו הראשונים נקרא הכפר בשם נבל על שם כפר מוצאיו של העולים החדשים. כמו כן ידוע הכפר גם בשם שטרנדור. את הכשרתם הראשונה בחקלאות קיבלו התושבים ממדריכים גרמנים. אולי זו סיבת השם הגרמני הנוסף של הכפר. לימים, בזמן מלחמת העולם השנייה, היו אלה גרמנים בסיוע אוקראינים מקומיים אשר רצו את התושבים היהודים של הכפרים וקטעו את המפעל ההתיישבותי היהודי שם. תושבי שדה מנוחה ניהלו אורח חיים דתי משולב בדרך חיים של עובדי אדמה. בכפר התקיימו גרנסי פרי וגינת ירק ושותפים. עיקר הפרנסה נמצא בשדות המרוחקים ברמה מישורית מעל הכפר. מדי שבוע יצאו כל המשפחה בעגלות אל השדות, עבדו משחר עד לילה וחזרו לכפר רק לקראת השבת. בעבודת השדה השתתפו כל הילדים, גם הצעירים שבהם. החגים נחגגו כולם כהלכתם. זכור לי במיוחד סיפורה של אמי על חג שמחת התורה. כל תושבי הכפר נהגו ללכת בשירה וריקודים מבית לבית, התכבדו ושתו עד לא ידה. זכור לי במיוחד הסיפור של אותו תושב אשר בכל בית ובית שתה כלות ונהג לרקוד על השולחן ככל יכולתו כמובן. אבי משפחתנו, אותו הכרנו כמובן רק מסיפורי הורינו, הוא סבא זלמן לב בסלניצקי. על שם סבנו זלמן לב, אריה בעברית, קרויים כל האריות במשפחתנו. סבתא מלכה, אם שבעת האחים הראשונים, חלתה אחרי לידתה את הדוד זאב ונפטרה. שמה הוא שהשאיר את משפחתנו במלאכות, מלכות, אשר נקראו על שמה. כמנהג היהודים לא נשאר גבר לבדו במיוחד אם על צווארו תלויים 7 ילדים, אשר הצעיר שבהם תינוק. דודה שרה אמי, בכורת הבנים, אם אחותו של סבא זלמן לב, הדודה רוד, טיפלו באחים הצעירים ודאגו לכלכלת המשפחה. סבא זלמן לב מכיר את סבתא פסיה, אבי אלמנה מהכפר הסמוך בוברוביקות. סבתא פסיה מביאה אימה למשפחה את 2 בנותיה מנישואיה הראשונים, את חיה ואת עדו. סבתא פסיה וסבא זלמן מביאים לעולם 2 בנים ובת ומשלימים את מספר צאצאיו של סבא זלמן לב ל10. ואלה שמות בני משפחת זלמן לב לפי סדר הולדתם. בניה של סבתא מלכה, שרה אמי והדודים, מרדכי, רבקה, אליעזר, ישעיהו שייקה, ישראל אוליה וזאב וופקה. בניה של סבתא פסיה, דודינו העיקריים, לאה, שלמה וצעיר דודנו אדון חנוך. ימים לא קלים וכנראה לא פשוטים עברו על המשפחה המאוחדת. על יוש גם לזה יש סוף. בשורת הציונות מגיעה למושבות. הנוער נשמע בקסמה. רוח חדשה מנשבת בכפר. זכור לי הסיפור על תיאטרון הצעירים אשר החל לפעול למגינת ליבם של הזקנים. זכור לי גם סיפורה של אמא על הפגנת הזקנים אשר עברה בכפר בקריאות ביידיש כמובן, יהודים לבית הכנסת, גויים לתיאטרון. אמא מספרת לי את הסיפור שנים רבות אחר כך, ואני עדיין שומע בקולה את העלבון על שאביה משתתף בהפגנה. סבא זלמן לב נפטר אחרי שננשך על ידי סוס חולה באורבתו בשנת 1923. הוא הגיע לבית החולים, אך רמת הרפואה של אותם הימים לא יכלה להצילו. מרדכי, של המלחמה, מישהו הביא איזה טרקטור.
אדון מרדכי מגיע לעמק ונמנה עם מקימי נהלל. אחריו מגיעים יתר האחים. סבתא טסיה עם 4 הילדים, זאב, לאה, שלמה וחנוך, נשארים בכפר. האחים שכבר היו בארץ מביאים אותם אליהם. הם עולים לארץ בחודש מאי 1925. האחרונים מגיעים לארץ הנודה רבקה ואימי שרה ומשפחותיהם ב-2 בנובמבר 1925, יום הכרזת בלפור. הספינה מגיעה ליפו, אך עוברת לחיפה בגלל החשש ממהומות שם. 9 אחים עולים לארץ. דוד ישראל, כפי שכולם במשפחה אוליה, נשאר ברוסיה. רומן אסור עם אישה נשואה, נורא אשר לימדה אותו, משאיר אותו שם. הם נישאים ומולידים בת בשם מאיה. מלחמת העולם השנייה מביאה את אדון ישראל לצבא האדום וגוזלת ממנו את משפחתו. ישראל נופל בשבי הגרמנים פעם ופעמיים, אך מצליח לברוח. הוא משתתף בתכנון הבריחה ממחנה השמדה הפורט התשיעי האיום, ומצטרף לפרטיזנים בסביבות וילנה. הוא קורא לעצמו מסילנקו, מאימת פרטיזנים רוסים אנטישמיים. בשוכבו פצוע בבית חולים, הוא מכיר את סוניה, הם נישאים ויחדיו מביאים לעולם את בתם יבה. בשנת 1967 מגיע אוליה לביקור המשפחה בארץ. הוא נדקר כאן לפרק זמן כאשר פורצת מלחמת 6 הימים. אנחנו שומעים ממנו את סיפורו. התחנה הראשונה של כל הבאים לארץ, חצר משכן של יהודית ומרדכי בנהלל. גרים בצריף גדול שאדמת העמק רצפתו וגגו פח מתכת מנוקב הדולק בחורף. המעט שזכור לי מההוואי בחצר הוא דוד הכביסה מנחושת תוצרת דמשק, אשר שימש בקיץ גם לבישול ריבת ענבים מתוקה על מתוקה. זכורים לי רגבי אדמת העמק הטעימים, אותם מצצתי בשתיקה. אמרו לילד חסר סידן. עוד זכורה לי פציעתה של רוני. יהודה ואסף, שני הגיבורים, מחליטים להעלות אבן עז מאוד גדולה לראשו של עץ בחצר. רוני ואני לא מתרשמים מהזהרתם ומתקרבים לעץ. אני מגיע בריצה ושומע את זעקותיה. מה עושים לה? אני שואל בחרדה. תופרים לה את הראש. אני שומע את התשובה, צמרמורת בכל גופי. אחרי תקופה של הסתגלות מתפזרת המשפחה. חלק נשארים בנהלל ומקימים קבוצת בניין, לומדים את המקצוע ומתמחים בו, גרים בצריף במרכז הכפר. סבתא טסיה היא אשר על הבית. שייקה ודוד זאב גוררים את הטובות מבנות בית הספר לבנות ביסילה של חנה מייזן, שייקה את לאה וזאב את מרים ויוסדים משפחות. חנוך מוצא את רות לבנות נהלל ומקימים את ביתם בחצר הוריה של רות, משפחת דחלבסקי. דודה רבקה עם יעקב ודודה שרה עם צבי ומשפחותיהן עוברים לשרון לכפר סבא, שם מצויה העבודה בפרדסים. לימים עוזבת משפחת מרדכי את נהלל ועוברת את אל יוסף ומשם לגבע. שייקה וזאב מגיעים לקריית חיים והופכים מנהגי סוסים לנהגי אוטובוסים. גם שרה וצבי מתיישבים בקריית חיים. שלמה עם בת עמי מגיע לגנוסן, ולאה עם יהודה לבית השיטה, ומשם כידוע לאיילת השחר. בני הדודים, בניהם, נכדיהם וניניהם, אתם הצעירים ממלאים את הארץ. משפחת שמחוני, כל פלג ופלג שלה, תרם את חלקו בהקמת מדינת ישראל, בניינה והגנתה. רבים כבר אינם כאן איתנו היום. זכרם צרור בתולדות המשפחה, העם והמדינה. שבת שלום. ללכת דרך הצגת האנשים על ידי הרמת יד, כל ראש משפחה יבוא ויזהה את קרוביו והם ירימו יד כדי שנוכל לדעת מי שייך למי קצת. אבל ראשון לדוברים, אורי בבקשה.
ערב טוב. יוסי ביקש שאני אדבר קצת על שושלת הדורות של משפחת שמחוני, וככל שחשבתי על זה, כשמדברים על שושלות זה נראה לי יותר חומר לפיליטון מאשר למחשבה רצינית, אבל משפחת שמחוני בפורום הזה אפשר להודות אינה ידועה בדיוק בחוש ההומור שלה, וגם לא בקלות הדעת. הכל אצלנו תמיד צריך להיות כבד, מתוכנן, אחראי, אבל אני כבר נכנס כאן להכללות כשאני עושה דברים כאלה, ודיבור על דורות הוא תמיד דיבור בהכללות, והכללות הרי אינן מדויקות, על אחת כמה וכמה כשמדובר בשושלת שמתחילה ב10 אחים ואחיות שטווח הגילים ביניהם הוא שנות דור, וזה כבר דור שלם מתוך השושלת. ואני חושב שהאח הצעיר חנוך היה יותר קרוב בגילו לאסף מה של שרה, כלומר העניין של הדורות לחלוטין לא מחייב כאן. חשבתי איך ניגשים לדבר כזה של דורות עם כל ההכללות וכל כך הרבה אנשים, ואז נזכרתי בספר שקראתי גם לפני כ-20 שנה על ידי שני מדענים אמריקאים. הם כתבו ספר שנקרא Generations, ששם הם פיתחו תיאוריה שמתבססת אומנם יותר על המציאות האמריקאית, שלנו הם הרי לא הכירו, ולפי התיאוריה הזאת יש מחזוריות דורית של 4 דורות, בני 20 עד 20-25 שנה כל דור, כלומר סייקל של 100 שנה, בין 80 ל-100 שנה. זאת אומרת שבמחזוריות הזאת חוזרים המאפיינים הדוריים. אז אני אלך קצת לפי הקווים שהם עשו ונסה להתאים את זה למציאות שלנו. לדור הראשון הם מגדירים אותו כדור האידיאליסטים, וזה גם מתאים לנו. זה דור שרוצה להפוך ולשנות סדרי עולם, ובמציאות המשפחתית שלנו אלה האחיות והאחים שעלו משדה מנוחה לארץ ישראל, כי ישראל בשמה ישראל הרי לא הייתה קיימת עדיין בתחילת המאה, ואלה שמות. אני אקריא את שמות הדור הראשון בלבד, אני הרי לא יהיה פה כוח להקריא את שמות כולם ולהקשיב לכולם, אז שמות הדור הראשון בלבד: שרה הבכורה שנישאה לצבי, מרדכי שנישא ליהודית, רבקה שנישאה ליעקב, אליעזר שנישא לשלומית, ישעיהו שייקה שנישא ללאה, ישראל שלא עלה לישראל ונשאר ברוסיה, זאב שנישא למרים, לאה שנישאה ליהודה, שלמה שנישא לבת עמי, וחנוך שנישא לרות. הם היו חלק ממה שמוגדר כדור האידיאולוגי. 9 מתוך 10 אחיות ואחים שבאו לכאן מתוך ציונות ובכוונה לעשות מעשה. זה דור שהצליח במשימתו. הם היו בעצם חלק מתופעה חסרת תקדים בהיסטוריה האנושית, לא רק בהיסטוריה של העם היהודי, שקבוצה קטנה שמנתה כמה עשרות אלפי אנשים צעירים בלבד, מונעים על ידי דחף אידיאולוגי ציוני חזק, שהגיעו לכאן ממזרח אירופה ושינו את פני המזרח התיכון לתמיד. החזית של הדור האידיאולוגי הייתה חזית העשייה. זה דור שראה 2 מלחמות עולם, ראה את השואה, ראה את הקמת מדינת ישראל. הדור האידיאולוגי אז, בראשית המאה, משימתו, כפי שהם ראו אותם כשהם הגיעו לכאן, היה כיבוש האדמה, כיבוש העבודה, עבודת אדמה ועבודת בנייה. זה דור האבות האידיאולוגי שלנו, והוא עשה את משימתו הדורית. הדור השני מוגדר כדור המתנגדים. זה הדור שנולד להורים אידיאליסטים, שמחפש בעיקר את המימוש העצמי. דור הוורקהוליסטים, עבודה וקריירה על חשבון הרבה דברים אחרים, כולל על חשבון המשפחה,
שום דבר פה לא מחייב את כולם, כמובן, זה לא כל אחד צריך לחפש את עצמו בדיוק בתוך הדור. כל אחד כמובן יחיד ומיוחד. דור שרוצה להרוויח, שרוצה להתבסס. במקרה שלנו זה גם דור המלחמות. זה הדור השני שגם אני חלק ממנו, שעבר בצורה כזו או אחרת את כל מלחמות ישראל. זה דור שבילדותו או בגיל צעיר שלו קמה המדינה, והדור שלנו שעבר דרך התבססות המדינה מיישוב, אחר כך מדינה שנמצאת באיום וסכנת השמדה תמידית, והפך למדינה חזקה שהוויכוח היום הוא יותר על מהותה וגבולותיה, אין ויכוח יותר על עצם קיומה. הדור השלישי מוגדר כדור המוחצן. זה הדור שמגיב לצורת החיים של ההורים שלו. כיוון שהיו מכורים לקריירה ועבודה, הדור הזה לא יסכים לעבוד סביב השעון כמו הוריו, לא ירצה קביעות, לא ירצה משכורת חודשית, ירצה קריירה עצמאית, יאמין יותר בערכי משפחה שלא תמיד עמדו בראש סדר העדיפות של הוריו כשהוא היה ילד צעיר. יחפש איזון בחייו, ישקיע יותר בבית, באיכות חיים. את הערכים שעליהם נלחמו הדור הראשון והשני, הוא יקבל כבר כמובן מאליו. העולם מתאפס בעיניו, כמו שהגדיר תומאס פרידמן בספרו כשטוח. השפעות תרבויות בעידן הגלובליזציה, תקשורת והאינטרנט, זה עולם בלי מגבלות שפה, בלי מגבלות גיאוגרפיות. שוב, אנחנו משפחה גדולה, הדורות נחתכים באלכסון, לא רק ככה מלמעלה למטה, אז זה לא מחייב את כולם. והדור הרביעי, שאצל חלק מאיתנו הם עדיין תינוקות, אצל אחרים כבר נשים וגברים צעירים, יעסוק בתיקון העוולות שעשו לדעתו שלושת הדורות הקודמים. הוא ילחם בבירוקרטיה, ילחם בממסד שנבנה על ידי דורות קודמים, והביאו את המקום בו הוא חי לניוון ולשחיתות לדעתו. הוא דור שהתמסר לערכים החדשים כמו אקולוגיה, כמחאה על הזיהום התעשייתי שאנחנו השארנו לו, וזיהום מים, זיהום אוויר, ילחם בכבישים, בפנייה הפראית, שלא השאירו לו כבר שמורות טבע וחופי ים. זה דור שירצה לתקן את העולם, ירצה יותר חופש, אם כי כשאני רואה את החופש שקיים היום, אני לא יודע כמה יותר אפשר לרצות. בכל אופן, דור שיחשוב לטווחים ארוכים. ואני אסיים אחריהם, לפי התיאוריה הדורית, אמור לחזור דור האידיאליסטים. אני לא יודע בדיוק מה זה אומר, אבל כדאי להתחיל לחסוך, כי אידיאליסטים זה בעיה גדולה בדרך כלל, וצריך להתכונן לזה. עכשיו אני שוב מבקש סליחה, כל מי שלא מצא את עצמו בתוך הקשקוש הזה, כל אחד שונה, כל אחד יחיד, כל אחד מיוחד, זה היה חיתוך ככה, אבל כל אחד אחרת כמובן.
מבקשים מאחרוני הציבור שעדיין לא גמרו את הסידורים הכספיים לגשת עכשיו לקופה. מרימי פותחת אותה שנית. מרימי, תוכל לגשת לקופות? ואנחנו עוברים לשירה בציבור. ערב טוב. ערב טוב. ראשית, אני רוצה לברך ועדה מארגנת על כל הארגון של הכנס הזה. זה קורה פעם ביובל בערך,
שיבוא על הברכה. נירה ביקשה ממני לספר קצת על ספר שאני עוסק בהכנתו, על הביוגרפיה הצבאית של אסף שמחוני. אני אספר בקצרה על התהליך שהספר הזה מחייב, והמחקר, וקצת אינפורמציה שנובעת ממנו. ראשית, רקע לספר הזה. כאשר אבא נהרג, הייתי בן 12. לא השתתפתי בהלוויה וסירבתי לעשות, כן? אבל מילות ההספד של דוד בן גוריון, ראש הממשלה ושר הביטחון אז, הידדו ונחקקו בזיכרוני. הוא כינה את אסף שמחוני בשם אלוף הניצחון. בהזכרה ב-30 למותו בתל יוסף השתתפו אישים רבים. ביניהם זכור לי יגאל אלון, שכינה את אסף כמפקד מהולל. חודשים ספורים לאחר מכן התחילו להופיע רעיונות, כתבות, מאמרים, שאמרו בכלל דברים שונים, וביניהם דיברו על הפרת משמעת חמורה. לפיה אסף שמחוני הכניס את חטיבה 7 לקדמת סיני, מזרח סיני, צורך דיוק, וזה נעשה 24 שעות לפני התכנון המקורי, ובכך הוא סיכן את ביטחון מדינת ישראל. נוצר לו איפה הקשר שלילי בנושא המלחמה הזאת. הנושא הזה הוא נמשך והזכר פעמים רבות בכל פעם שעלה על הפרק הנושא של מערכת סיני, או כפי שכינו את זה, מבצע קדש. באמצע שנות ה-70, באחת מהאזכרות בפולה בן גוריון, יהודית שמחוני, שהייתה אישיות ציבורית ידועה אז, מקורבת בן גוריון, נשאלה על ידו מדוע היא לא מכינה ספר לאסף שמחוני. והיא הייתה לה דעה מאוד ברורה בעניין הזה, והיא אמרה שהיא לא מעוניינת לעסוק בנושא הזה, היא לא רוצה לפגוע במשפחתה וגם לא בפעילות הציבורית של עצמה. היא לא ידעה עד כמה היא צדקה, כי אם היא הייתה מנסה, לא היה לה שום אפשרות לעשות את זה מאחר והמסמכים שעליהם ומהם אפשר היה ללמוד מה באמת קרה, הם היו חסויים ונשמרו בארכיון צה"ל בעיקר. ב-1965, אני קופץ טיפה אחורה, אחרי זה נלך קדימה, משה דיין פרסם את הספר שלו, למען מערכת סיני, בו הוא קובע בצורה מפורשת, ומי אז העז בכלל לחלוק עליו, שאסף שמחוני עשה פעולה מאוד חמורה, הפר את המשמעת, הכניס את חטיבה 7 לסיני, ופגע בכל המערכת והתכנון של המלחמה. זה נמשך גם הלאה. נקפוץ קצת יותר מאוחר, בשנת 1986, 30 שנה במבצע סיני, גם אז הופיעו הרבה מאוד כתבות בעיתונים, אבל אז לראשונה גם נאמרו דברים שונים. אחד מהם, אריאל שרון, הוא בפעם הראשונה התראיין ואמר שלמיטב הערכתו וידיעתו, הפעולה הכי חשובה שנעשה במבצע קדש הייתה הפעלתה של חטיבה 7, חטיבת הטנקים 7, בהתאם לתורת השריון שלא הייתה ידועה ולא הייתה מקובלת אז בצה"ל, וזה היה המהלך המכריע בעצם מבחינתו של צה"ל בכל המלחמה כולה. באותו תאריך גם נערכה אזכרה בקיבוץ תל יוסף, הופיעו שם אישים שונים, ביניהם רחבעם זאבי, עוזי נרקיס, מאיר קפאיל ועוד אנשים. עוזי נרקיס סיפר אז לראשונה על עימות חריף שפרץ בין אבא לבין דיין כבר ביום השני למלחמה סביב ניהולה. מעבר לזה לא ידענו יותר. נקפוץ עוד קצת הלאה בזמן, בשנת 1991 השליש של דיין
מרדכי בר-און בזמן המלחמה, לימים חבר כנסת ופעיל והיסטוריון, פרסם את ספרו אתגר ותקווה, שבו הוא מספר גם כן סיפור דומה למה שדיין אמר. דיינו, אסף שמחוני עשה הפרת הוראה חמורה ופגע בביטחון המדינה. זה הרושם שנשאר בציבור ונחקק כמובן במשך שנים רבות, כי כל הזמן שדיברו על מלחמת סיני תמיד הזכירו את אסף שמחוני בהקשר השלילי שלו. אף אחד לא הזכיר אותו באיזשהו הקשר חיובי בנושאים צבאיים. ב-1996, עוד פעם, 40 שנה מלחמת סיני, זה חזר על עצמו. ב-1997 התפרסם לראשונה ספר מפרי עיתו של דוקטור מוטי גולני, בקיץ ספרות מסמכי המלחמה. הספר הזה הוא נועד להיות ספר מחקר, ולראשונה הוא נכתב לידי אדם שלכאורה הוא לא קשור ישירות במלחמה, הוא לא היה מפקד שמה, הוא בכלל לא היה בגיל שהוא יכול לזכור, אלא הכל פרי המחקר. הוא גם כן ציין שאסף שמחוני הפר הוראה לא פעם אחת, אלא אפילו פעמיים. אבל הוא הזכיר שם לראשונה מסמכים שמראים לכאורה דברים בכלל הפוכים. זה עניין מאוד, ועניין סקרנות. אבל כל זמן שיהודית שמחוני הייתה בחיים, נפטרה ב-91, לא חשבתי בכלל לטפל בנושא הזה. אבל גם אם לא הייתי רוצה אחרי זה, זה לא היה ניתן, כי המסמכים היו בלתי נגישים. ב-1999, בעידודו של בני אבנר, בסיור, הגעתי למסקנה שצריך להתחיל לטפל בנושא הזה באופן רציני. פניתי לחיים ישראלי, אז הוא היה סמנכ"ל משרד הביטחון, ואמרתי לו, הוא מכיר היטב את המשפחה, אני מבקש את הסיוע שלו לקבל את המסמכים וגישה לארכיון צה"ל על מנת שאפשר יהיה לחקור את הנושא באופן יסודי. הוא הסכים בפעם הראשונה, עשה את זה בזהירות, קמצנות מה, אבל הסכים לעשות. זה היה שלב ההתחלה. בשלב הזה התחלנו במחקר. התלבטתי איך לעשות אותו, אבל הגישה שלי הייתה שצריך לעשות את זה בצורה יסודית, ברמה אקדמית, שמכבדת את מה שאנחנו רוצים לעשות, ובעיקר לעשות את זה בצורה אמינה. לא לכתוב מטעם מישהו ומטעם על משהו או על מישהו, אלא לשקף עד כמה שאפשר מתוך המסמכים את מה שבאמת קרה, ואת הביוגרפיה של אסף שמחוני בכלל, לא רק על מלחמת סיני, אלא כל המהלכים שהוא עשה במלחמת העצמאות וגם לפני זה. מה שעזר לנו באותה עת הוא שוועדה שהקים יצחק רבין, זכרו לברכה, המליצה לפתוח את המסמכים של מערכת סיני החל מאמצע שנות ה-90, ולאט לאט נחשפו מסמכים. זה לקח הרבה זמן. רוב המסמכים למעשה נפתחו לקראת 50 שנה למבצע סיני, ובהתאם לזה גם התקדם המחקר. שני חוקרים הועסקו על ידי ומועסקים גם היום בביצוע המחקר. הראשונה, צילה רוזנבליט, תואר שני בהיסטוריה, חוקרת מצטיינת, שסייעה לי רבות גם בדברים אחרים. הוטלה עליה המשימה הראשונה לחקור את הנושא. היא למדה את הנושא, צירפה המון מסמכים אחד לשני, למדה, שמעה וקראה, ובעיקר המחקר שלה הסתמך על מסמכים, לא על עדויות. מי שיש לו קצת ניסיון בזה יודע שעדויות של מפקדים, כמעט לא משנה באיזה מרחק של זמן, הן עדויות שאי אפשר לסמוך עליהן בראייה של האירועים עצמם. צריך להסתמך אך ורק על המסמכים המקוריים, רצוי מסמכים שנעשו בתוך המלחמה, ואם אפשר, סמוך מאוד לה. ככל שמתרחקים מהאירוע, כך יודעים את זה פחות. צילה עמדה לנושא הזה במשך 6 שנים. מקורות המידע שלנו היו ארכיון צה"ל, ארכיון ההגנה, ארכיון בן גוריון, בית אלון, יד טבנקין. כל המקורות שבעצם אפשר לחפור בהם, זה כולל כל הספרים שיצאו מאז.
בצורה כזאת או בשיטה אחרת. אחרי שגמרה את המחקר שלה, הבסיסי, החלטתי להשיג חוקר וכותב נוסף, דוקטור עמוס כרמל, מישהו מכיר אותו. זה בעצם אנציקלופדיה מהלכת, שהוא גם יש לו ידע שהוא בלתי נדלה על מדינת ישראל, האישים שלה כמעט על כל דבר שקיים בישראל, ויש לו כושר כתיבה מעולה. הוא עסק בהשלמת המחקר, והיום נמצאים במצב שהספר למעשה כתוב, הוא מעריך שתוך איזה פרק זמן של חצי שנה הוא גם יצא לאור. כמה דברים מעניינים מהספר, אני לא אפרט מה שיש, אבל כמה דברים בכל אופן. ראשית, מלחמת העצמאות. כידוע למי שקצת הכיר את אבא, הוא מראשוני הפלמ"ח, הוא השתתף בפעולה הראשונה של הפלמ"ח ב-1941, ביוני 41, אז למעשה הוקם הפלמ"ח, והוא כל הזמן התקדם בסודאן. הוא היה קצת אאוטסיידר שלנו, רצו לציין כי הוא היה, נקרא לזה, בין המפאיניקים היחידים בתוך כל המסגרת הזאת, אבל זה לא הפריע לו, הוא המשיך לפעול ולהיות פעיל בפלמ"ח גם כאשר רבים רצו והתגייסו לצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה. במלחמת העצמאות הוא לחם בגדוד הראשון של הפלמ"ח והתחיל כמ"פ, סמג"ד ומג"ד. הוא עשה שם הרבה מאוד קרבות. הגדוד הזה הוא למעשה השתתף בקרבות כמעט בכל ארץ ישראל. אזור חיפה, גליל מערבי, גליל מזרחי, עמק יזרעאל המערבי, עמק יזרעאל המזרחי, עמק בית שאן, אזור לטרון, מבצע דני, אזור קריית גת, בית קמה והנגב המערבי. מבצע סיני. מבצע סיני, שהתחלנו להסתכל על המסמכים ולפתוח אותם, לא ידענו בעצם לקראת מה אנחנו הולכים, כי הקביעות שנקבעו לגבי הסף הם היו כל כך מפורשות, כל כך משמעויות, שכמעט מי שחושב אחרת זה בכלל בלתי אפשרי. אבל מה לעשות, המסמכים בכלל הראו דברים אחרים לגמרי. ולרשותנו עמדו 2-3 מסמכים שהם באמת יוצאי דופן. אחד, משה דיין רשם עבור עצמו יומן יומיומי, שבו הוא ציין כל אירוע ואירוע שקרה בזמן המלחמה, לפניה וגם אחריה. היומן הזה נחשף בפנינו. 2, בזמן המלחמה, לאור אירועים שקרו, אבא ביקש והתקבל ושוחח עם בן גוריון. יש לזה סטנוגרמה מאוד מעניינת שאפשר ללמוד הרבה מאוד. 3, המסמכים עצמם של צה"ל, מברקים והאירועים שהיו. מהמסמכים, ואני לא אפרט פה, למדנו שהתרומה של אבא בהשגת המלחמה הזאת הייתה מאוד משמעותית, ומה שאריאל שרון אמר הוא בעצם צדק, הוא ידע מה באמת קרה במלחמה. הדבר השני שאני רוצה לציין זה בעצם מהי הייתה התרומה של אסף שמחוני למורשת של תורת הקרב של צה"ל. תורת הביטחון של צה"ל התגבשה בתקופה הזאת, ולאורה הלכו גם במלחמות של האחרונות. אפשר לציין 2 דברים מהותיים. אחד, זה איזון של התקפת פתע בשלב תחילת המלחמה, לנו יש מלחמות קצרות בדרך כלל בעת המלחמה האחרונה, ושילוב של מאמץ עיקרי של הכוח העיקרי בגזרת ההכרעה. הנושא הזה הוא נראה פשוט ומובן מאליו למי שעסק בנושא של מלחמות, אבל מי שיודע מה קורה בדרג הפוליטי, בדרך כלל יודע שהדרג הפוליטי מאוד מהסס לעשות מהלכים כאלה, וזה גם מה שקרה לבן גוריון ערב המלחמה. הזמן לפרט, אני לא אפרט מה שקרה לו. הנושא השני שהוא בעל חשיבות במדרגה לא פחותה, זה הפעלת השריון ככוח מוביל בקרב המשולב היבשתי, מתוך כוונה להשתלט על הצירים בעומק האויב ועל השטחים שהם בעצם מכתיבים את השליטה
על כל מרחבי הפעולה. דבר שנראה לנו מאוד טריוויאלי במלחמות שלאחר מכן, הוא לא היה כזה כלל וכלל. יתר על כן, תפיסת המלחמה, תורת המלחמה, שצה"ל אז הייתה הפוכה לחלוטין. השריון מסייע לחיל רגלים. אבא הפך את העסק הזה על פיו, יחד עם אורי בן ארי, מח"ט תל שבע. לסיום, אני רוצה להגיד, הוא ב-2003 גם צה"ל הכיר במורשת הקרב של אסף שמחני, ושמו מוצח במחנה מפקדת פיקוד דרום, והמחנה נקרא על שמו, ומי שיבקר שם יכול לראות את זה. נכון, אבל זה היה מעשה אזרחי, אבל לא של הממסד הצבאי. וסוף סוף צה"ל הכיר במורשת הקרב שלו באיחוד גדול, אבל לא הכיר. וכשלפי הספר, אז אולי נדבר על זה קצת יותר בהרחבה, גם החוקרים עצמם, וגם אני קצת אדבר על זה, אז אפשר לספר בהרחבה הרבה פרטים מהספר. תודה רבה. תשומת לבכם, כל הצעירים, סיפור, לא תובנות. אני אספר לכם על האומן המשפחתי. שמעתם את השם מוטקה פיטקין? אז זה עבודה של מוטקה פיטקין. למה הוא עשה אותה? אתם יודעים? אני אספר לכם. מוטקה פיטקין היה עם מנדל אלקין על האונייה באודסה. שם הוא לקח החלטה שהוא לא יורד ולא מצטרף לסיפור הזה של תל חי. אוקיי? אני אקצר. ואז הוא חזר לארץ כנוסע נסתר באונייה, והבריטים לא נתנו לו לרדת כי הוא היה קומוניסט. ואז בן אליהו סידר לו עבודה על תקן של מומחה זר במפעלי ים המלח, וככה החזירו אותו לארץ. לאות חוב לבן אליהו, הוא ב-1944, וזה היה, הציגו את זה במולדת 50 של מרדכי, עשה את הדגל. אבל תשימו לב, כבר היה פה תהליך. כלומר, יש מי שמחליט מה עושים. והשלישייה הזאת שמחליטה מה עושים, זה פחות או יותר אותה ועדה שמטפלת בכל דבר. עד יומם האחרון היה מרדכי, והיה בן אליהו, ואפשר להגיד אליעזר מאחורי הקלעים בכל מה שקשור להחלטות שיש להן משמעות כלכלית. כי את הכסף בסופו של דבר אליעזר היה מגייס למבצעים. ומי היה קיביצר? מרדכי חלילי. מרדכי חלילי היה במצטרף. ובכן, השלישייה הזאת לוקחת על עצמה להנציח את שדה מנוחה בספר. מכירים את הספר? הייעוץ האומנותי, זה שכתב את הספר, ליבנה, או ליברמן, מנהלל, הייעוץ האומנותי זה השלישייה הזאת. וכל פעם שהם מגיעים לוויכוח, כי הוא... לא משנה מה הסיבה. איך אורי אמר, שמחוני זה מחויבות, אפילו לא הייתה שום מחויבות. זה זרה, וזרה, וזרה. וכל פעם שהם מגיעים לסכסוך, אליעזר היה עושה איזה פשרה, והיו מביאים גם את יהודית, וככה נוצר הספר. והיה כי טוב, מה הצעד הבא? עושים פייסל. פייסל. עשינו ספר, בואו נעשה פייסל. איך מארגנים? מוטקה פיטקין אומר, אני אעשה ספר. פייסל עכשיו, אני אעשה פייסל. אז איך עושים פייסל? שולחים מנוף של סולל בונה להרים אבן שהוא בחר. סולי לקח אותו למחצבה שנפתח, הוא בחר אבן, מנוף של סולל בונה הרים על גוררת, הורידו עם המנוף בחצר שלו. מי שזוכר איפה הוא גר, אתם זוכרים קריאטים, הוא בא בבית דו-קומתי כזה, ועל יד הבית היה עץ גויאבה. אתם יכולים לזכור? מתחו וילון בין העץ גויאבה לקיר, אבן אחריה, וכל השכנים עם המנורה קטנה כל הערב טוק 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 טוק, כל הערב טוק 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 טוק. פעם בחודשיים הוועדה המיוחדת לענייני שדה מנוחה נוסעת לראות איך מתקדם הפייסל. אבל מה? היינו מגיעים, אני הייתי הילד, אני הייתי הנהג על יד שמאלי כזה, על הספסל הקדמי. אבל מה, הם מגיעים לשם, פותחים להם שולחן, שנאפס וכזה מפה לבנה, לא נותנים לוועדה לראות את הפייסל. כי למי לא מראים חצי עבודה? לא מראים חצי עבודה, אתם לא תראו את הפייסל. אוקיי, אחרי איזה 8 חודשים,
הפסל הוא אמר כמעט גמור, אנחנו נוסעים בשבת לראות את הפסל. יושבים, מדברים, נו, רוצים לרדת. מי שמכיר את סרוליק ואת מרדכי, זה לא בדיוק אנשים שיש להם סבלנות. יורדים למטה לראות את הפסל, אז זה הולך ככה. הוא נעמד לפני הפרגוד הזה, אני בגובה כזה מחזיק את סבא ככה, וסבא מחזיק אותי ביד ככה, מחזיק, ואז הוא מושך את החבל והפרגוד עף, ואני מרגיש ביד לחיצה שמתגברת ומתגברת, ועוד רגע מתפרקת לי היד. אגב, סבא בגיל 70 עוד הוריד אותי ביד. אני מרגיש לחיצה שהיד הולכת להתפרק, וסרוליק מצד שני, משמאל לסבא, מחזיק אותי ככה מאחורה, שלא יגיד כלום. סרוליק המפשר שלא יגיד כלום. הפסל זה היה האימא של כל האימהות, איזה גוש בחורה אדירה, חשפה חצי צעד, עם אלומה וקצת חרמש למטה. אתם לא תאמינו מה שזה היה. אלו הסתכלו אחד על השני, הבינו, נסענו חזרה. אתם יודעים איפה הפסל? אבא חושי הסכים על חשבונו להעביר אותו לגן האם, וכשסגרו את גן האם, פלימן העביר את זה לבית חולים. מי שרוצה לראות את הפסל מוזמן לבית חולים פלימן, ושם תראה את הדבר הכי גבוה ומשונה שיש שם, זה הפסל. אז היה דייגן, והיה סייפר, והיה פסל, וזה הכל אותה ועדה שמומחית לכל דבר, ואלו התוצאות. זהו. צריכים מהצד של יהודי. אז דבר שני, היו לנו פה אורחים, המשפחה של סרוליק בן אליהו, איה ושייקה ודרור ואבנר, ובזכותם גם הגיע הדגם הזה שאני בילדותי חשבתי שזו יצירת האומנות הכי נעלה שנוצרה בארץ. ואנחנו רוצים לציין את המצגת היפהפייה שעשתה הכלה של איריס, אשתו של אופק, בשם מרטינה, ולציין את צוות ההיגוי נקרא לזה, שבראשו עמד אריק מכפר ישוע, שיזם את הכנס הזה בזמן שהיינו בהזכרה של חנוך ורות בבית הקברות בנהלל, ויחד עם נירה הם גלגלו את הכל, סידרו שיעל ואיריס ואני נצטרף אליהם לצוות ההיגוי יחד עם יוסי, וככה נוצר הערב. כמובן, אמרתי לכם שכל תוכנית היא בסיס לשינויים, רצינו לעשות אקס משפחה חי, שכל אחד יכול להכיר את האנשים הנוספים למשפחת שמחוני. אבל זה יהיה כנראה בכנס הבא. אנחנו נפיק לקחים, כמו שאומרים בצבא, ונלמד כל השנים שהיו לנו, נעשה כנס, נמצא סיבה לעשות כנס נוסף. שבת שלום ותזכרו.